צורה. מה זה רוצה? מה זה רוצה? לפני רוצה להרגיש טוב, לפני רוצה להרגיש איזה... רוצה זה מתח מסוים שדוחף אותך למשהו. לא, זה הגדרות שלך. מה זה רוצה? מה זה רוצה? רוצה זה יש אישות שהיא חסרה אישות אחרת. וההשלמה שלה זה נקרא רוצה. כן. זה כל הסיפור. עכשיו לזה קוראים להרגיש טוב, להשלים את החסר זה נקרא להרגיש טוב. אם אתה חי, יכול להיות שאתה רוצה למות. אם אתה מת, יכול להיות שאתה רוצה לחיות. זה כבר צורות של הדבר. אוקיי. אתה הבנת? כן. הסתדר לך כל הסיפור? מה לא הסתדר לך? בוא ניקח את זה מפה, אז רוצה זה אישות חסרה דבר, זה היה להרגיש טוב. זה מה שזה חסר, כדי חסר. יש ישות. והישות הזאת יש דברים שהיא לא. מה יש לה? חיסרון. נכון. החיסרון הזה יוצר רצון. הוא הרצון. כן. אוקיי. עכשיו, הרצון הזה מתבטא בהמון צורות. פעם זה אני רוצה... יותר את מה שיש לי, פעם זה אני רוצה פחות את מה שיש לי, פעם זה אני רוצה ככה, פעם זה אני רוצה ככה, פעם זה אני רוצה למות, פעם זה אני רוצה לחיות, פעם זה אני רוצה ככה, כל מיני סיפורים ועניינים. עכשיו, איך באופן כללי קוראים לחוויית מילוי רצון? קוראים לה להרגיש טוב. להגיד אני רוצה להרגיש טוב, זה בעצם להגיד אני רוצה שהמציאות תהיה כרצוני, אני רוצה שרצוני יתמלא. נכון. אבל איך אני יודע שבכלל לא מה שמניע את הדבר הזה של מה הצורת רצון, זה ההישרדות. מה זה פתאום את הישרדות? אני רוצה עכשיו את צורת רצון הזאת, כי זה משרת את זה שאני... רגע. אתה שאלת איך אני יודע שמה שמניע את צורת הרצון, זה לא הרצון להישרדות, נכון? אז סליחה, אז קודם כל זה לא קשור ללהרגיש טוב. אתה אומר, אולי הרצונות הספציפיים שלנו, אולי הסיבה שאני רוצה לשתות קולה ולא לשתות תפוזים, זה בגלל שאני רוצה לשרוד ואיכשהו זה מתחבר לזה. בסדר, אבל זה לא קשור לרצון להרגיש טוב. רוצה להרגיש טוב, רוצה ולהרגיש טוב זה כמעט אותו דבר. נכון. בסדר, זה לא קשור, אז אתה שואל שאלה אחרת בכלל. זה, הבנת? כן. יש ישות שמה לעשות, מאחר שהיא קיימת, אז היא לא סך כל הדברים. אתה רוצה להיות סך כל הדברים, אתה חייב להיות, לא להיות קיים, או להיות קיים בלי לדעת שאתה קיים. אם אתה קיים, אז יש משהו שהוא לא, שאתה לא, אז יש לך חיסרון. זה מה יש. עכשיו, אתה רוצה להשלים את החיסרון הזה, זה נקרא רוצה להיות מאושר, רוצה להרגיש טוב, רוצה בשלמות, רוצה סיפורים. עכשיו, התחושה הכללית של הרצון היא מתלבשת בהמון צורות. פעם זה אומר לך, אני חולה, אני רוצה להיות יותר חולה. פעם זה אומר לך, אני חולה, אני רוצה להיות יותר בריא. פעם אתה עובד, אתה אומר, אני רוצה לעבוד פחות. פעם אתה עובד, אתה אומר, חבל שאני לא עובד יותר. פעם אתה נח, אתה אומר, חבל שאני לא נח יותר. פעם אתה נח, אתה אומר, חבל שאני לא נח פחות. וככה זה נע ונען. בצורה חצי אקראית, חצי סיבתית, חצי אין הבדל בין יש להן וכו' וכו'. עכשיו אתה שואל, האם יכול להיות שהרצונות שאחרי הרצון הראשון ואחרי הרוצה להרגיש טוב, הרצונות זזים לפי רוצה לשרוד? למה שתגיד דווקא לשרוד? אולי כל הרצונות זזים סביב אני רוצה לשתות קולה. אבל למה אני מדבר כל הזמן על קולה ועל תפוזים? יש פה קולה ופה תפוזים? יש סיבה לכל דבר. תגידי, הרצון זה לא הביטוי של המהות בעצמה? אין למה קודם כל אחר כך תפוזים, כי זה בצד אין לי זה בצד עצמו. אתה הימני? בעין זה בדוך, זה בזווית. כן, מה אתה אומר? הרצון זה לא הביטוי של המהות בעצמה? פתם. הרצון. הרצון המוגדר הוא ביטוי של צור, הוא ביטוי צורתי של מהות. הרצון המוגדר. תפסת אותך מקודם באיזה מילה שאני כאילו, שאם אתה אומר... תפסת אותי באיזה מילה? לא אפשר, כאילו. כשאתה אומר כאילו, טוב. טוב כאילו בפני עצמו, הוא כלום. הוא צריך להתבטות באיזושהי צורה. נכון, אמת. אז אותו דבר הרצון, בפני עצמו, הוא כלום. אז זאת אומרת, זה כמו מהות שצריכה להתבטות באיזושהי צורה. כאילו, אז המהות מתבטאת באיזה ביטוי דרך הצורה. תן לי להמשיך איתו עכשיו. הלאה, דבר אתה. טוב, עדיין יש לי את השאלה. את השאלה או שאלה חדשה? השאלה. מה אתה רוצה לשאול? מה אתה מחויב? הרצון או ההישרדות, או שבעצם... אבל זה ברור שהרצון להישרדות הוא פחות מחויב מהרצון, זה ברור. זה לא ברור. עצם קיומו של רצון, ברור שהוא יותר גדול מקיומו של רצון לשרוד, כי זו צורה של זה.
חלק ממנו. אבל אולי לא, אולי הרצון הראשון הוא הלשרוד. אז כבר היה רצון לפני הרצון, יכול להיות רצון בלי רצון לשרוד? יכול להיות רצון, תקשיב, יכול להיות רצון לשרוד בלי רצון? יכול להיות שתיים בלי אחד? יכול להיות אחד בלי שתיים, לא שתיים בלי אחד. אולי המחויב זה לשרוד. המחויב הראשון זה לשרוד, וזה הרצון. זה כמו שם... אם אין רצון, אין מחויב. להגיד רצון ומחויב זה גם אותו מילה. להגיד רצון, המילה רצון, המילה מחויב, זה אותו מילה. זאת אומרת למישהו, מה אתה רוצה? זה לשאול אותו מה מחויב עבורך. מה אתה מאוד רוצה? זה מה מאוד מחויב עבורך. מה אתה הכי רוצה? זה הכי מחויב עבורך. רוצה ומחויב זה אותו דבר. לא יכול להיות, היה מחויב לשרוד ולכן נוצר רצון. מחויב זה רק להחליף את המילה רצון במילה מחויב, לעשות מניפולציה, להגיד לא, זה לא היה רצון, זה רק היה מחויב. אם לא היה רצון לשרוד, לא היה צורך לשרוד, לא היה תכלית לשרוד, גם לא היה רצון. אם לא היה רצון אחר. אוקיי. בפשיטות. אתה יודע שאתה קיים? כן. אתה מרגיש שאתה קיים? אתה מרגיש אני, לא אני? אומר לך משהו, המילה אני? יפה, זה אומר שאתה לא מושלם. מאחר שאתה לא מושלם, אז מצד אחד אתה רוצה להיות קיים ולכן אתה שומר על חוסר השלמות שלך, מצד שני אתה גם רוצה להיות מושלם. מה לעשות? אתה מצד אחד אתה רוצה להיות מושלם, ולכן רע לך מזה שמעצם שאתה קיים רע לך אפילו. אבל במקום להגיד רע לי שאני קיים, אתה אומר רע לי שאין לי זה, רע לי שאין לי זה, רע לי שאין לי זה. אוקיי? ומצד שני, אתה גם רוצה להיות קיים, ולכן אם נגיד לך, תגיד, אתה רוצה שאני אתן לך את כל מה שאתה רוצה בבת אחת? לא, לא, עזוב, עזוב, אני לא יותר קיים, אני לא יודע שאני קיים. אם יהיה כל מה שאני רוצה, אם אני אתאחד עם הכל, אני לא יהיה קיים. יש לך רצונות מנוגדים, ואין פתרון לפרדוקס הזה. בשכל אין פתרון. זה עונה על ההישרדות? כלומר, שהישרדות זה רצון? אני מסביר לך איך עובד הרצון. עכשיו תגדיר לי מה זה הישרדות. הישרדות זה רוצה להיות קיים? כן. אז אם הישרדות זה רוצה להיות קיים, בוא נגיד על הקיום המופשט. אז זה גם לא רצון ראשון, כי זה צורה. כי אתה גם רוצה להיות קיים, ואתה גם רוצה להיות לא קיים. להגיד אני רוצה שלמות, זה בעצם להגיד אני לא רוצה להיות קיים. תראה, אני רוצה, בוא נניח שלשרוד מדובר על רצון של, של הקיום עצמו. אני רוצה להרגיש את קיומי. אני רוצה להרגיש את קיומי, יש לו גם הפך, אבל אני לא רוצה להרגיש את קיומי. יש מלא אנשים שאמרו, אנחנו רוצים להיעלם. אתם הבנתם, בן אדם קיים. אם אתה קיים, זה אומר שיש משהו שאתה לא, זה אומר שאתה תרגיש שחסר, שתמיד תרגיש שחסר לך משהו. לא משנה איך צורב את זה, אתה קיים. בשביל לתחזק את התחושה של הקיום, אתה חייב לתחזק את התחושה שיש משהו שהוא שונה ממך. זה בעצם הקיום הוא חיסרון, כבר חיסרון. נכון. המילה עיני וחיסרון הם מילים נרדפות. אוקיי, מצד שני, זה גם יתרון, אבל לא משנה, עכשיו תראו. מצד שני, אם יגידו לך, טוב, אין בעיה, כך, מה אתה רוצה? כך הכל. תתאחד עם כל המציאות, זה יעלים אותך. זה יודע, אז אני לא אקיים יותר. אבל ככה כן רוצה להיות קיים, כי קיום זה יתרון, אני קיים. אז מה עשה אותו בן אדם שאמר, אני גם רוצה להיות קיים, ואני לא רוצה להרגיש שום חיסרון? מפעיל את השכל שלו, והגיע למסקנה שאין הבדל בין יש להם, קיים ולא קיים, זה אותו דבר. אז אם קיים ולא קיים זה אותו דבר, אז אין שום, אז אין שום חיסרון, אתה גם קיים וגם לא, מה אתה רוצה? אתה קיים, אתה קיים, רוצה להיות לא קיים, אתה לא קיים. ואין הבדל ביניהם, כי אם אתה גם וגם, אתה בבעיה. אתה אומר, לא, אז אני חצי פה, חצי פה, לא, אני רוצה 100%, 100%, מה הבעיה? זה גם 100% וגם 100%. אין הבדל בכלל בין קיים ולא קיים, מה אתה מתבלבל? עכשיו, בשכל זה לא הגיוני, כי אם אתה הכל, אתה לא אתה. אם אתה אתה, אתה לא הכל. או על בא, מעבר. אין הבדל בין הכל, בין השלם לחלק, ואז במילה הכל באחד. כן. אז מה, אז... מצא אלוהים לא יכול להרגיש טוב? ככל כרצונו, אז אין לו רע, אז אין לו טוב? מה אתה מניח שאני אשאל אותך? תגדיר אלוהים. מה זה אלוהים? תגדיר אלוהים. אלוהים זה ההוא שיודע, זה ההוא שלא יודע, זה סך כל הדברים ביחד, ואין הבדל ביניהם. והוא יודע שהכל כרצונו. הוא יודע שהכל כרצונו. יש לו רצון, יש לו חיסרון, אז ברור שהוא לא מרגיש רק טוב. אם יש לו חיסרון, כל מה שהוא רוצה קורה, זה מה שאין לו רע. תוך כדי שהוא רוצה, לפני שהוא רוצה או אחרי שהוא רוצה. אם זה לפני שהוא רוצה, אז הוא עוד לא רוצה. אם זה אחרי שהוא רוצה, אז זה לא רגע שזה עוד לא קרה. אם זה תוך כדי שהוא רוצה, אז למה אתה אומר שהוא רוצה? אולי הוא לא רוצה וזה קורה וזהו. כדי להגיד הוא רוצה, זה כבר חיסרון. אני פה שואל איך אלוהים ידע את עצמו.
שאלות מעניינות. אוקיי, אנחנו איתו. מה? עליך או איתך? הלאה. גם בן אדם, אין מדבר. נו, הלאה, אתה. להתפלסף עם נורא, אני כאילו... נורא? ולשאול מה יותר מחויב, הרצון לשרוד זה לא להתפלסף. לא, בוא, אני רוצה... אה, גם זה לא להתפלסף. מה, אתה מנסה לעשות המניפולציה? זה משהו עם דרווין. אה? אני רוצה לחבר את זה לקודם שדיברנו על ציפי, על... שצפים ב... כן, שצפו בזה. על פי ציפיות. זה פי ציפיות? תצפיות. נו. אז על פי תצפיות, דרווין ראה שיש... על פי ההישרדות... אוקיי. אוקיי, זה לא קרה. מה אכפת לנו מה דרווין ראה עכשיו, תגיד לי. אכפת לנו, אכפת לנו, קשור, קשור, אבל לא מעניין עכשיו. לא, קשור ל... תקשיב, דרווין היה בחור חכם, אוקיי? אבל לא מספיק חכם. עכשיו בוא נתקדם קדימה, הלאה. מה השאלתך? יש את כל העניין של הלשרוד, של הגנים, של כל הרצונות. איפה ראית את הרצון לשרוד? איפה פעם ראית מישהו שרוצה לשרוד? בתוכי. בתוכי, אני רוצה לשרוד. רק רוצה לשרוד או גם רק רוצה לשרוד. רק רוצה לשרוד. כל פעולה שאתה עושה זה רק למטרת הישרדות. אתה לא עושה שום פעולה שנוגדת את ההישרדות שלך. נכון. זאת האמת. עכשיו אתה שואל שאלה, אתה לא מבזבז אנרגיה סתם? לא, זה למען ההישרדות. תגדיר לשרוד, שמי ישרוד? הקיום שלך, אתה בכל מקרה קיים. אתה לא צריך להתאמץ להיות קיים, כי אתה בכל מקרה קיים. אני לא יודע את זה. תגדיר לשרוד. רגע, אתה עושה כל פעולה כדי לשרוד? כן. אוקיי. אתה מתכוון לומר שהקיום שלך יתמשך? הקיום עצמו? הרי הקיום שלך לא תלוי בך, אז מה אתה יכול לעשות כדי לשרוד או לא? כלום. אתה בחרת להיות קיים? לא. יש משהו שאתה יכול לעשות כדי לא להיות קיים? גם לא. גם קיים? כן. לא, אנחנו מדברים על הקיום, מדבר על הגוף. אין בעיה, אתה רוצה שהגוף שלך יהיה קיים? כן. סטטיסטית, אם תשאל יותר שאלות, תחיה פחות. למה? כי אתה מבזבז יותר אנרגיה. הגוף מתאמץ יותר. לא, אבל זה כאילו אני משלם את זה, זה נכון, אני משלם את השאלה, את הזמן שאני שואל את השאלה. לא, אל תסתבך, תעשה כמה שפחות פעולות, ככה תחיה כמה שיותר זמן. לא, לא, אני אעשה ספורט. רק מה שאתה חייב לזוז. יואב, זה לא נכון, אם היו מחברים אותך למכונת הנשמה מגיל אפס, היית מעריך הרבה יותר ממנו. למה, צו לא זז, לחיי 400 שנה. קח לדוגמה את אריאל שרון. קח לדוגמה את אריאל שרון, הכל אוטומטי, זה, תראה כמה שנים הוא סוחב. אם הגוף שלו לא החליט שהוא רוצה למות, הוא ממשיך לחיות. אם היו מחברים אותך עכשיו, נגיד, בגיל כזה כבר למכונות... אבל הוא לא מרגיש טוב, הוא לא חווה כלום, אנחנו חווים משהו. אבל הוא אמר לי שהרצון זה לשרוד. הוא לא אמר לי אני רוצה ליהנות גם אם זה ידפוק את ההישרדות. הוא לא אמר לי אני רוצה להשם... הזיכרון שלו. מה אתה אומר? מה אתה אומר? זה מה שאני אומר. מה אתה אומר? לא, תגיד אתה. שהרצון הבסיסי הוא לשרוד. שמי ישרוד? כל המילים... שמי ישרוד? מי זה אני? גוף או נפש? אתה רוצה שהגוף הזה ישרוד? אוקיי, אתה ישנת פעם? זה היה כדי לשרוד? אוקיי, אתה אוכל בזמן? לא תמיד. אתה אוכל בריא? לא תמיד. אתה עושה רק דברים שגורמים לך להיות בריא? לא תמיד. אז מה זאת אומרת, אני רק רוצה לשרוד? יש לך גם נטיות אובדניות. אתה עושה בדיקה גם כל שבוע. כן, כן. לא, הוא אמר משהו, הוא רוצה שהגוף שלו ישרוד. השאלה איך הוא ישרוד? אפשר להכניס אותו לתוך... לא, אל תסבך לנו. מספיק אנחנו מסובכים כבר. אם באמת חבר אותך למכונת הנשמה, זה גם נקרא... כן, כן, תגדיר, נכון, תגדיר, תגדיר. ואם יחברו אותך למכונת הנשמה, אתה רוצה שהמוח, שהלב כמה שיותר זמן ידפוק? מה ההגדרה של לשרוד? אז מה ההגדרה של לשרוד? שאלות, במילים אחרות. אנחנו צריכים את המילים שלו. הוא שאל את השאלה. תראו, אצלו לשרוד זה להרגיש טוב. אצלו לשרוד זה לא לשרוד, לא לשרוד. זה למקסם את הפוטנציאל החיים שלי. למקסם את פוטנציאל החיים. עושה בגלל כבר משהו אחר. לכתוב כמה שיותר, כמה שיותר בריא לכמה שיותר זמן, כמה שיותר מתפקד לכמה שיותר... מה ההגדרה של מתפקד? שהלב פועם? כמה שיותר מתפקד, זה לא רק מתפקד. כמה שיותר, זה אומר גם שהידיים שלי יזוזו, שהכל יזוז. למה? אולי ינוחו. זה גם צורה. ינוחו בשביל... שמחר הם יוכלו לעבוד. לא, לא, יעבדו בשביל שיוכלו לנוח אחר כך. אתה עובד כדי לנוח או תנח כדי לעבוד? בעיקר, להמשיך לשרוד. תגדיר לשרוד. זה זה. ינוחו כל החיים, כל העניין. תקשיב, בוא נתחיל מההתחלה. מה אתה רוצה? זה נקרא התרגלות. אז מה?
הלאה, מה אתה רוצה? מההתחלה, מה השאלה? לפעמים עדיף לעצור, להתחיל מההתחלה את השאלה. לפעמים שאתה מגיע לזה תסבוכת, סטופ, מההתחלה, הלאה, מה השאלה? אני מנסה להבין מה הראשון. מה קדם למה? הביצה? או התרנגולת? או המציאות? האם יכול להיות שהמציאות נוצרה בשביל שתהיה ביצה? אבל האם יכול להיות ביצה בלי מציאות? מה? שאלה, הבאתי לך שאלה. נכנסת ללוב, פחלת אותו, יאללה. דבר. אני כבר הסתבכתי בשנייה. בשנייה? הוא לא כך לא שתשנייה. הביצה והתרנגולת והמציאות, לא הבנתי עכשיו. אני אמרת לו הביצה, ואז הוא אמר המציאות. תקשיבו חברים. הלאה, תמשיך אתה, כן. עוד פעם מההתחלה? כן. את השאלה? לא, לא, לא את השאלה. מה אתה רוצה? אני רוצה להבין. להבין. מה קדם למה? מה מחייב את מה? האם בכלל מישהו מהם מחייב את השני? לפי מה תוכיח לי שאחד מהם מחייב את השני, ואז נבדוק מה קדם למה? אם אני לוקח את הסדר שלי... קודם לך, הוא לך מסודר. לפעמים ששום דבר לא מחייב שום דבר. נכון. כל דבר מחייב את עצמו.